שבוע טוב לכולם. תודה לכולם שאתם נמצאים כאן איתנו הערב בשידור ישיר. אנחנו נשיר היום כל מה שתבקשו. אתם, הילדים שלכם, אנחנו יחד עם כל הנגנים כאן, אם אתם רואים אותם, דני אבידני, ברק אהרון, אריאל אהרון, נבצע את כל השירים שתבקשו. ננסה לעשות את זה כמה שיותר טוב. אמיר אהרון גם נמצא איתנו. שומר עלינו בנסתרות, גם שם איתנו. אבא שלי הוא מלך העולם. בגלל שזה שידור ישיר, אני גם רואה את כל התגובות שלכם, ואני רואה שמישהו אמר שאם כבר אנחנו נמצאים עם האבות, אבא של שלומי שבת. דני, יש לך את זה? אבא, חבר אמר לי לכתוב שיר עליך, על כל מה שראיתי בפניך, על השלווה ללא מילים, הניחוחות והצלילים, הכל היה כל כך יפה בעיניך. אבא, זוכר את השבילים לבית הספר, כל המנגינות מתוך החדר, כשהקשבת איך אני שר עם המבט המאושר והחיוך המתחבק בין שפתיך. Don't
הבית הישן מזמן איננו. עברנו, התקדמנו, השתננו, וממלאים את החסר בפרצופים דומים יותר למה שכל אחד חשב שחסר לו. איזה כיף. כפיים לכם, כפיים לכל הקהל. אני רואה את כל התגובות, ולכן אני טיפה יוצא מה... איזה יופי, איזה כיף לראות את כל התגובות שלכם. אני... וואו, תודה רבה. אז אני באמת אנסה לעשות את כל השירים שאתם מבקשים. יאללה, בואו, תביאו לנו רעיונות, ואנחנו נבצע את כל מה שאתם... כל... אופה, מודה אני, כן. יש לך את זה מודעני של עומר אדם. רגע, שנייה. רגע, לא, אבל זה מודעני של עומר אדם. ובגלל שברק אהרון הוא המתופף של עומר אדם, אז תשמור. ואמיר הוא המתופף של אלוקאי, אז הוא יחזור. איזה כיף. מחיאות כפיים למתופפים, האחים, לאחים אהרון. אנחנו נקרא לך אמיר, נקרא לך אחר כך לאלוקאי. זה אמיר אהרון. מודה אני כל בוקר שהחזרת את נשמתי, מודה אני על בגד שהנחת על גופי, שלא יהיה לי קר, אתה שומר עליי. מודה אני כל בוקר על האור, על עצם היותי, מודה אני על לחם שהנחת לשולחני, שלא יהיה רעב, שלא ידע כאב. על אין ספור חיוכי מודה אני, על כל כישרונותיי ועל כל שיריי, את כולם אקדיש לך. דע לך, דע לך שמודה אני לך. שנתת בזדותיי לדאוג לאוהביי, נתת לי חיי. על יום המנוחה מודה אני, על שפע וברכה, על המשפחה, כל כולי רק בזכותך.
כישלונותיי מודה אני על אכזבותיי פחדיי ומכשוליי את כולם לטובתי אין אחר בליבי רק לך מודה אני כולם תשאירו איתי עצק תשאירו בבית תודה רבה שוב את כל התגובות, אני פשוט פה מנסה לשיר, לקרוא את התגובות ולהתמוגג, באמת, תודה רבה לכולם. אז ככה, כותבים לי ברצלונה. כן? אתה רוצה לראות? בוא תראה. אתם גם רוצים? אז תראו. אופה, אתה נראה טוב, כן. זהו? אפשר להמשיך? כן. רגע, אנחנו תכף נזמין את אמיר. לפני יש פה בקשה, שיר מעניין מאוד, ברצלונה. אני שמח עליך, אתה הסולם שלי, דני. אמנם מברצלונה, מה שהולך עכשיו, כל האנשים שנמצאים עדיין בבית, בבתים, גם בארץ, גם בחול, אני באמת רוצה, מנסה להביא איזה נקודה טובה מהדבר הזה. אתמול בערב אני יצאתי פשוט לכביש, ושם היה תפילת מעריב ערבית שהתפללתי, אבל מה שהיה מדהים בכל הדבר הזה, זה לראות בכל פינה, בכל רחוב, מניינים של 10 איש, כל אחד שומע את כל מה שקורה, ושומר על הבריאות שלו, ובדבר, זה פשוט דבר מדהים, כי מתוך 10 איש יכלנו לראות שמתוכם אולי 5 בחיים, לא, כאילו מה זה בחיים, לא רגילים ללכת לבית הכנסת, פשוט זה היה ככה בכל מקום, בכל פינה, לפחות איפה שאני גר, וזה דבר מדהים וזה דבר יפה. ברצלונה? אלייך בא מנגן בחצלו אלייך בא הוא מזמר ומנגן על מנדולינה ברצלונה
הבאתי מיטב שירתי, נקב לי זו שורתי, ענה זברי אין עוד קודי, אין מסגרת לאהבה. כבשת את לבבי, תודה רבה, הלוך ושוב, זו הבקשה. השיר הבא, אתה נמצא איתנו ברק ואתה ניגנת בשיר, נכון? אז יאללה, אתה נשאר איתנו עוד קצת. אמיר, אתה מוכן בצד השני? היום, רק אם נדע לשמוח בכל מה שיש לנו, אף פעם לא לברוח. נכון, בתוך הנשמה יש כוח לראות את הטוב, ובו רק תמיד לשמוח. האמונה תעשה לך טוב, גם אם באת מרחוב אתה תמיד מרגיש קרוב. גם אם תמיד תמיד תלך הלוך ושוב, שוב, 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 תמיד תלך הלוך ושוב, שוב, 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 תמיד תלך הלוך ושוב. ואם המשכת אותי ניסית ואמרו לך לא להחפות, נכון זה לא קל, יש בדרך עליות וירידות ולות שמביאות אותך לעזבות קטנות, אז תמשיך אחי עוד לנסות, ואז תראה את כל הטוב שבעולם. כי בסוף אם נחבר את הקצוות פתאום תראה שהכל מושלם. האמונה תעשה לך טוב, גם אם באת מרחוב אתה תמיד מרגיש קרוב. האהבה בלב רק תמיד ושוב, שוב, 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 תמיד תלך הלוך ושוב, שוב, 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 תמיד תלך.
יס, דני, יס. תודה רבה, חברים, תודה רבה. השיר הבא, לבחור נכון. יש גם את הלב שלי, ויש גם את ראיתי כוכבים, אינון מלבדו. מה אתה רוצה להתחיל? תתחיל, אני איתך, דני. הלב שלי. אז אנחנו נשאיר עכשיו את הלב שלי, ממני אליכם, מהנגנים אליכם. אנחנו עכשיו נזמין על התופים אמיר אהרון, שיחליף את אח שלו ברק. הנה הכניסה של אמיר, קבלו אותו, אמיר אהרון. בבקשה, בבקשה. יאללה, אתה יכול להתחיל, הלב שלי. הלב שלי נקרא לשניים, הלב שלי נקרא לשניים, הלב שלי נקרא לשניים, מה שלא ראתה שפחה למים, כמו סופה מן הים עולם, כמו תופה של מרים פועם, ואין תרופה בעולם. הלב שלי מרים ידיים, כבר מאוד לא עומד על הרגליים, שבר כלי שאין בו כבר מה, והשמיים הם לי חומה, איך אעבור בתוך הים ביבשה. ורק אתה יכול להפוך מזבדי למחול, לזכך את החול, לרקח בי הכל. ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את הלב שלי נקרא לשניים, חציו השם וחציו לשם שמיים, כמו סופר מן הים עולם, כמו תופר של מרים פועם, והם תקופה בעולם ללב. ורק אתה יכול להפוך מספרי למחון, לזכך את החון, לרקב בי הכל. איך לגשת ללב שלי, משקר כל כאב שלי, מרפא את הלב. כולם בבית. ורק אתה יכול, השיר הזה מוקדש ליוסי לוינטין, שרואה אותנו עכשיו עם כל הילדים, לאלי מלך ממוסקבה. איזה יופי, חברים, אתם מחממים את הלב, הלב, כשמדברים עליו. אלכסנדר, ורק אתה יכול להפוך מספידי למחור, לזכך את החור, לרקר בי הכל. ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משקר כל כאב שבי, לרפא את הלב. איזה כיף פה. נכון, כיף פה, דני? איזה שיר היית רוצה לשמוע? לא כדאי לך לשמוע. למה? רגע, יש עוד בקשות. רגע, רגע.
בואו נעשה את אינון מלבדו של שלומי שבת. יאללה. אני בינתיים ממשיך לקרוא את התגובות. וואו, אנחנו לא נצפיק לדעתי לעשות את כל הרשימה. ראיתי כוכבים שמאירים את העולם, ועם הזמן נעלמים. טיפסתי על פסגות הרים בדרך, גם שאלתי בעצת החכמים. לא נתתי לעיניי להסתנבר מהמרות, והבנתי שיותר מדי זה לפעמים פחות. לקחתי לי מתוך השקט שיר לנשמה. אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא בלב בריא עבדו. חמות אל מול היצר כמו מדבר צמא למימה, אדם נכנע ושוב הנפש מבקשת למסתור מתחת לכנפי השכינה. גם אני עמדתי בפתח כמו כולם, מבקש סליחה ממלך העולם. ולקרתי לי מתוך השם בקשה. לשיר הזה נקרא נחכה לך, אבל מיד אחרי זה נעשה גם שירים שמחים. יש פה בקשות לשירים שמחים, אז מיד אחרי זה. ריח הקרבות עוד באוויר, עם עייף חובש פצעיו, יושב סופר ימיו, צעקות בושה בכל העיר. לא רוצה תשובה עכשיו, זכאי ולא חייב. בגוף עייף מקליש נונו, בלב שבור לחתיכות, מחכה לך שתקבל בעלינו. לך קראנו ונצעק ברחובות, רחם עלינו אמושיינו, אמושיינו. זמן עובר כולם ממהרים, לא מחיר את בעמה, רוצה הכל עכשיו. שמש בשמיים אפורים,
בארץ אבותיו נלחם עוד על חייו. בגוף עייף נקי של אדום, בלב שבור לחתיכו, נחכה לך שתקבל בבינו. לך קראנו בלילות ועוד נצעק ברחובות, רחם עלינו עבור שירנו, עבור שירנו. עדיין יש פה בקשות לכמה שירים שמחים, הילדים, אני מבין. אוקיי, אז אני עכשיו כן רוצה, זה מטורף כמות ההודעות שאני מקבל. לא יודע אם אתם רואים, יש פה איזה 100 הודעות. כל אחד מבקש ממני לשלוח לשני, פשוט תודה רבה לכולם. אז אנחנו רוצים הפעם להקדיש שיר לקהילת תקווה אודסה, שלא יכלנו להגיע השנה. אז אנחנו עכשיו מקדישים לכם את המחוזת הזאת, כמובן לצביקי קפלן ולכל האנשים המדהימים שם, אלי מלך, דורשת את כי טוב השם. אוקיי, השתבח? אז כן, השתבח בבקשה. יש לנו את זה. חברים, זה מה שאנחנו צריכים עכשיו, קצת שמח. אני לא יכול לענות עכשיו, ברקה היקר, עוד הפעם פתיח. שמחה לך, השם אחד, השם אחד, לשמור אותך, מה זה שמחה ולא מלבדך, ולך מחיר.
קצת מחוזת חבד, גם ניגודים. הפעם השיר הזה מוקדש לאליהו עטיה שעובד על הקונסולה מאחורה. איזה יופי. טוב, אני מקווה שאתם נהנים בבית. אנחנו נמשיך פה עם הרשימה. וואו, אני שומע עד לפה. איזה יופי. עד לפה אני שומע. אוקיי, בואו נעשה את ותיק. יש פה בקשה לוותיק? כן, גם אני לא. בואו ננסה. איזה שיר? אין בעיה. אנחנו נבקש ממי שעומד מאחורי המצלמות, דניאל היקר, לנגן טיפה את הנגנים, לצלם אותם. דני, אמיר, תמשיכו בפתיח. בואו נראה אתכם, כולם. לך מדע,
עמדה ליבי וחוסנה תודה רבה. תודה רבה. אני עכשיו מחפש עוד שירים שאתם מבקשים. איזה יופי, איזה, איך אני אומר. מטורף. רגע, אז בואו נראה איזה שירים יש לנו כאן. תודה לדני שדואג גם לכפיים מאחורה. בואו נראה, בואו נראה. וואי, יש שיר יפה מאוד שנקרא ניצרתי איתי הכל, מזל. זה שיר על מוזיקה. להגיד משהו מצחיק? אני לא מצחיק. אין, דני, אין עליך, דני. תודה, תודה, תודה. יאללה, בוא נעשה, ניסרתי אותי הכל, מזל שיש אותך. מוזיקה, נכון? המוזיקה שלנו, יש לנו מזל שיש לנו כזה. את השיר הזה, אני באמת מקדיש את זה לכולם, לכל מי ששולח לי תמונות, אני לא יכול להגיב לכולם. אז תודה רבה. את מלטפת את מיתרי אהבתך איזה מזל מזל שיש אותך את מבינה אותי ואת מראה לי את עצמי מתלהב כמו ילד הנגבר ואז אני נשאר איתך שקוע ואני סתר שבך אוהב מה שגלו אני אוהב לחוכמה שלך והן בך כלום שפו איזה מזל ניצחת איתי הכל
כמו הם וניצחת איתי הכל. אוקיי, אז יש לנו, אני מבין שיש לנו גם תגובות מהיוטיוב, אז אני עד עכשיו הייתי בפייסבוק, אז אני מצטער. בכל אופן, אם יש בקשות מיוחדות, תגידו לנו מהיוטיוב, אני כרגע מתקבל מהפייסבוק ובוואטסאפים, אתם יכולים לראות, הכל בשידור ישיר, זה פשוט חוויה שאין לתאר, אז תודה רבה לכם. בבקשה, תסתכלו, ויש פה בקשה של, תודה שניאור, יש בקשה של נפשי, בבקשה. מוקדש לאלי פרומר שיושב עכשיו עם הילדים. אני מנסה לכתוב את ההודעות, לקרוא את ההודעות של כולם. אוי נפשי, נפשי, חמדה חמדה בצל ידיך. אוי לדעת, אוי לדעת, אוי לדעת כל רסודך. נפשי, אוי נפשי, חמדה חמדה בצל ידיך. אוי לדעת, אוי לדעת כל רסודך. יהיה רב, יהיה רב עיניו, שיחי, שיחי עליך, כי נפשי איתנו, כי נפשי איתנו ילך. יאללה, בוא נראה את אריאל טיפה לגיטרה. יס. אריאל, עוד הפעם, תן הנוטי, עוד פעם. אריאל אהרון על הגיטרה, איזה נגן.
נשומו, נשומו שנוסעת אורבי, נשומו שנוסעת אורבי, תאוי רואי. נשומו, נשומו שנוסעת אורבי, נשומו שנוסעת אורבי, תאוי רואי. כל זמן, כל זמן, כל זמן שיהיה נשומו בקיר בי, כל זמן, מוידי אני כל זמן, אנחנו צריכים להגיד תודה רבה למודני אלוקיי נשמה שנתת בי את נשמתי, שהחזרת בי את נשמתי. כל בוקר להגיד את זה, מודני לפניך, שום דבר היום לא מובן מאליו. אני חושב מה קורה עכשיו בקורונה, אני מנסה לחשוב מה יהיה אחרי הקורונה, שכל אחד יתחיל שוב ליהנות מכל מה שהוא חווה כל יום. איך הוא יעריך את זה יותר פתאום, לצאת סתם לטייל עם הילדים באיזה פח. בעזרת השם הימים האלה מגיעים בקרוב, שוב קורונה לא תהרוס אותנו. כל זמן, כל זמן, כל זמן שהנשמה בקיר בי, כל זמן מוידי אני כעת נזמין את ברק אהרון בחזרה. תודה רבה לאמיר היקר, איזה נגן. אריאל, אתה יכול בינתיים. אמיר מגיע, רוצה לעשות 10 בני אדם? כן? אוקיי, בכבוד. בוא נתחיל רק אתה ואני ביחד בינתיים, עד שאריאל יצא שנייה לשתות משהו. אמיר יחזור לכאן עוד שנייה. אני בינתיים אראה כמה הודעות שאתם שולחים לנו. אני באמת לא יכול להגיב לכולם. ברקה מנדלסון, בבקשה השיר הכי אהוב עליי. אין בעיה, קיבלת עליי. הנה הגיע אלינו ברק אהרון. תודה לדני. כותבים לי פה מלא על האקורדים הנפלאים שלך. תמשיך ככה, דני. אין לי גלים, לא מתוך הצער.
ולא מתוך השירות. אתה יודע מה קורה? אני לא מכיר את המילים של השיר הזה. בדיוק התקשרו אליי באמצע. הכי פייר איתכם, הכי פייר איתכם היום. ולא מתוך הדחק, ולא מתוך שאין להם מזונות. אין ישראל ניגנים, לא מתוך הצער, ולא מתוך השירות, ולא מתוך הטלטול, ולא מתוך הטירוף, ולא מתוך הדחק, ולא מתוך שאין להם מזונות, אלא מתוך עשרה בני אדם שהם יושבים זה עם זה, וכל אחד מהם קורא לשונה עם חברו, וכל המשפט עשרה יושבים זה עם זה, וכל אחד מהם קורא לשונה עם חברו, וקולם נשמע. יאללה אריאל, תן לנו לפעם סולו בהתחלה. אריאל, עוד הפעם, תן לנו את זה. פעם, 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 פעם. יש פה בקשה יום אחד זה יקרה. איזה שיר יפה. וואו. אני אוהב את הטעם שלכם, חברים. רוצים לראות, אני רואה בתגובות קצת את הנגנים, אז בואו נתחיל את דני. אתה לבד, תן להם כמה שניות שיהנו מהנגינה שלך. אני
יום אחד זה יקרה, בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו יירגע בנו, משהו ייגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. וזה יבוא כמו כף חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו, כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו. וזה יבוא, אתה תראה, הידיים הקבוצות יתארחו, והלב השומר לא ניפגע איפה. בקצב רגיל זה יבוא, כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. אני אדבר בצרפתית הפעם, אני רוצה להקדיש את השיר למשפחת גרינוולד, אלכסנדר וכל המשפחה וילדים משוויץ היקרים. אני רואה את התגובות שלכם, תודה. יום אחד זה יקרה, בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו יגע בנו, משהו ירגע בנו, ולא יהיה ממה לחשוש. תן לי אריאל, תן לי בגיטרה טיפה. כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. וואי, תודה רבה. אני רואה את התמונות, אז זהו שלא. אנחנו נעבור, נגיע לזה עוד שנייה. יש פה הרבה בקשות גם לשירים חסידים. ואני מסכים איתכם. אשתך, אוקיי. כן? בואי, בואי קלה. ליאונרד כהן? הללויה, אבל הללויה. הללויה זה בעיה, נעשה בואי קלה. כמה זמן אתם נישואים? כמה שנים? שבע? מתי היה יום נישואים שלכם? יהיה ביוני? אז זאת אותו. אז אני מקדים לכם את זה. בואי בשלום. דרת בעלה גם ברינה ובצן עולם תוך אמוני הסגולה בואי, בואי קלה בואי קלה בואי קלה בואי קלה, בואי קלה. מזל טוב ברק, איך קוראים לאשתך? דפנה. מזל טוב לכבוד שבע שנות נישואים שיהיו בעוד ממש. בואי בשלום עטרת בעלה גם ברינה ובצהלה תוך אמוני ים סגולה בואי, בואי
להחליף קצת את הנגנים מהמצלמה שלי, המצלמה השנייה, מחליפים כעת הבטאיות שלהם. בוא אריאל, בוא תתקרב, תתקרב אלינו. בבקשה לשיר בצרפתית. השיר היחיד בצרפתית, אתה יודע אותו גם, דני? השיר הזה מדובר על אהבת אחים. ואני חושב... כן, זה השיר. אז אני רציתי להגיד שהשיר הזה מדובר על אהבה, על אהבת אחים שיש בין כל אחד, ואפשר לראות שבימים האחרונים רואים שכל אחד דואג לשני. כל אחד שומע על ההוראות, לא לצאת מהבית, כן לצאת, להיות. כל אחד מכבד את זה ועושה את זה, וזה מראה עד כמה יש לכם אהבת אחים, ואהבת לרעך כמוך נפלא. לכן השיר הזה מוקדש אליכם, הפעם הוא בצרפתית, ואני אצטרך את המילים. עכשיו חייבים לעבור כמה שירים חסידים, אז אפשר לעשות עדי רבה, אפשר לעשות, לא, אתה יודע מה נעשה? אנחנו נעשה את יברך לך השם, ישים חו אלוקים,
של אברהם פריד, שילחין יוסי גרין. את השיר הזה אני רוצה להקדיש לכל האנשים שרואים אותנו בארץ ובעולם, במיוחד בעולם, במיוחד בצרפת, שמה יש להם הסגר מלא, אסור להם לצאת בכלל מהבית, כלום, חוץ מקניות ותרופות, ויש פה המון צופים והמון מאזינים משם, אני מקבל את התגובות. אז השיר הבא אני רוצה להקדיש לכולם, אבל אני רוצה להקדיש את השיר הזה במיוחד למשפחה שלי האהובה, שכן גם הם בתוך הבית סגורים כבר כמה ימים, לאבא שלי ואימא שלי שרואים אותי ונהנים מכל רגע לפי ההודעות שלי. אז אני מקדיש לכם את השיר הזה ולכל עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יברך אותנו בקרוב ממש. בבקשה דני. אם אפשר מצלמה על דני. אביתר לוי, אני מצטער, אני מנסה לעשות את כל השירים שמבקשים ממני. כן, אנחנו בשידור ישיר ולא הקלטנו את זה מראש, אבל קשה לעשות את הכל, אז אנחנו נקצר את השירים כדי שננסה לענות לכל הבקשות של כל אחד. את השיר הבא אני מבקש בבקשה את ואכן פנסתנו, בקשות שאני מקבל גם. תודה אביתר. לגבי השיר הבא אני רוצה להקדיש אותו לברקי מנדלסון, שראו אותנו גם בשידור ישיר. אני יודע שאת אוהבת רחם, אבל יש בקשה לשיר גם מאוד יפה חסידי, אני בטוח שאת אוהב אותו, ואיך שאני מכיר אותך אתה מאוד אוהב אותו. אוי ויוחד, אוי פרנוס עושינו מיוד רחוב רחובו וים אליו, לא יצטרכו עמכם בייס ישראל, אוי אוי זה לא זה ולא ילה ים אחר. נוי ויוחם אוי בנוס עושינו מיוד ימלאו, לא יצטרכו עמכו בייס ישראל, אוי אוי זה לא זה ולא ילה ים אחר. אוי וסי לחום אוליש ויהי שדי פעם
בינינו, אוי, וסיפרתנו, ובזכות שלא איש ישרה מדי סכו, אוי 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 מדי סכו, יש פה בקשות גם לשירים חבדיים. נויה נמזמירוי ושירים אירוי כי אילך אוי נפשי בקשה לבן קודש לחול. לא, לא, אתה. כן. לכל אני חי עם האמת שמסתובבת לי עם אלף הרגלים עם כל צלקת שעל פניי אני יוצא שוב לפזר את המילים בין המציאות לשיגעון הכל חוזר אליי שם במקום ממנו באתי אל שלום והמסע הזה כבד וקצת גדול עליי אני צריך לגדול מזה ודי לגדול מזה ודי בין קודש לחול אני חי בין האמת שמשתוללת בי עם אלף הרגלים עם כל הפחד שעל כתפיי אני יוצא שוב לפזר את המילים בין המציאות לשיגעון הכל חוזר אליי שם במקום ממנו באתי אל שלום והמסע הזה כבד וקצת גדול עליי אני צריך לגדול מזה ודי, לגדול מזה ודי. אלי, אח שלי, אלי היקר. בין המציאות לשיגעון הכל חוזר אליי שם במקום ממנו באתי אל שלום והמסע הזה
עם קודש לחום אני חי. חברים, אני לא רואה את הזמן עובר. אני מאוד נהניתי אתכם. הנגנים מאוד נהנו אתכם. תודה לכל מי ששלח לי הודעות. השעה 11:51, וזה פשוט מדהים. אנחנו שעה וחצי כבר ביחד, ואתם פשוט שולחים לי הודעות וממשיכים מכאן, ותודה, תודה לכולם. אנחנו לא נסיים את הערב המיוחד הזה רק ככה. אני אבקש מדני ומכל הנגנים לתת לי איזה מחוזת. בכל זאת, אנחנו עדיין בחודש אדר וצריכים לשמוח. תודה רבה לכולם. אנחנו בעזרת השם אולי נחזור, מי יודע. תודה לכולם שהייתם איתנו. תשמרו על עצמכם, תשמרו על ההוראות, וניפגש בשמחות. משהו שמח? תתחיל, דני, כולנו איתך. אני הפעם אצלם לכם. יאללה חברים, תודה רבה, שבוע טוב. להגיד תודה לכל מי שעומד מאחורה בו, אתם לא רואים אותם, אז יש לנו על הסאונד אלי עטיה, לאט עם הקבלים, תעשה שלום אלי, תעשה שלום. יש לנו דניאל שהעביר את כל השידור הזה, תודה רבה לדניאל, גם ביוטיוב, גם בפייסבוק. תודה רבה לאמיר המתופף האגדי שהיה איתנו ועבד קשה כדי להצליח את הערב הזה, אז תודה אמיר. שוב תודה לנגנים שלנו, לדני היקר, לברק אהרון על התופים, אריאל אהרון על הגיטרה. תודה רבה למפיקים שעומדים מאחורי זה, ישראל לובין, פיני רוטשטיין, אלופים, תודה רבה.